אל תשאלי אותי לאן, תשאלי אותי על אושר. אולי גם הוא יבוא, כשהוא יבוא ירד עלינו כמו גשם. בואי נתחבק ונלך, אל תשאלי אותי מתי, אל תשאלי אותי על בית, אל תבקשי ממני זמן, מחכה לא עוצר לא נשאר. במוזיקה אני חושב שהכיוון שלי הוא בעצם להביא מה שאין פה ולשלב את זה ביחד ולעוף ביחד. כנפיים דמיוניות כאלה, אתה יודע. כנפיים שבאמת יכולים לתת לך להמריא למעלה, ובאמת שאתה אוכל להסתכל מלמעלה גם מה קורה למטה. מקצבים ישרים, נגיד של MTV. אף פעם לא הקלטנו על מקצבים כאלה. תמיד הקלטנו על המקצבים האתיופיים. מה נשאר לך מאתיופיה? הרבה, הרבה. כל החיים כל הלילה אני באתיופיה. כל יום אני חולם על אתיופיה, אני לא... כל יום. לא למוזיקה האתיופית, המשיכה לי כל מיני שורשים. זה לקחת הרבה חבר'ה ששמרו על השירה האותנטית שלהם, להקליט אותם ואחר כך לעשות איזה שהם עריכות ולראות אם זה יכול להשתלב בעניין הזה. הביא אותנו לפה. אז המטרה עכשיו בעצם כאילו להיות כמו לפיד ביחד ולבער וממש לתת את כל כולך ולפרוץ החוצה. וגם בעדה הם עדיין כאילו, וואו, שמענו ברדיו אמהרית, הם אפילו לא אומרים שיר. מרוב שזה ממש כאילו עדיין לא נקלט והם בשוק, כי זה פעם ראשונה שהמוזיקה האתיופית נחשפת. זמן לחכה, לא עוצר, לא נשאר. תסי בלך, תרוע בבא סתם את עלים ויגיסאו. סטאצ'וט אין סטאצ'וט אקס. זה דברים שאמא בטח שעל הגב של, שהתינוק על הגב שלה היא מזמזמת. זה כל מיני דברים שאתה גדל איתם, כל ה... בלילה שהיא רוצה להרגיע את התינוק, שהיא עובדת, זה כל מיני זמזומים כאלה. דונה אסטלין, איגזביר עם הסגן, ודדה, ודדה, אימפריאל מאג'סטי, קינג אוף ישראל, קינג אוף קינג, הולי זיון, צ'אבלס, וואן לוב, וואן ארט. איילה יאללה, סירו בעלה, סירו בעלה. Ayala, ayala, sirau bale, sirau bale.
ori gedamai ke Jesus betachi gedamai ene otro ala lo gedamai konerende tene gedamai tegne tegne nete gedamai yaste mare mine gedamai ayala yale sirawale